מה יש לי. אתה מצונן? אני לא יודע מה זה צינון. אז מה יש לך? אתה מנוזל? מחכה רק מנוזל לך. ומכוער ראש. אתה גם מנוזל, אתה גם מכוער, ואתה גם... אתה מבין על הדרך אתה גם מנוזל. מכוער. אמא שלי, יש לה קטע שהיא אומרת עם הרש. תגיד איך תגיד לה להגיד בורגר, זאת אומרת בורגרן. לא יודעת מה, אנחנו צוחקים עליה. אנחנו לא נגיד בורגרן. או שתגידי, נגיד ורסאצה, מה זה קשה לה? ורסאצה. היא אומרת ורסאצה. זה מה זה מצחיק. שלום. אבל אין לה מבטא של מרוקאי. אבל זה מה זה מצחיק, נגיד. בורגרן. תשמע, תשמע לי וידאו אחת. זה מה זה מצחיק, באמת. תראי, את ציינת עכשיו, נכון? כן. יד עכשיו הסריטה. לא, עכשיו רק אני התחלתי. חייב להגיד לכם שהנה, השעה כרגע 2:45 10:03. והבחורה הזאת פה קצת כבר לא בישורת. לילדת. תעשי להם את המבטים שלי קודם. הם קולדים מה זה? שפעת החזרים סדנה לידי, אני אמצאת אותה. שפעת החזרים זה שפעת העופות. לא פה זה. בוא נשפוך את זה עליה אולי. לא עבודם. די פה תוסיף. תפרסם לנו שירים בבקשה. מה, 2:45 כבר? לא. נו, 2:45? מאיפה דניאל? אופיר, שים לנו שירים כבר! איזה דבר זה שאי אפשר כזה. רגע. שאתה לא עובד, שאתה לא עושה איזה משהו. איפה המפתח שהבאתי לך? פשוט תשים את הראש, תשים אותו. שישמרי אותו. לא רוצה לשמור אותו. אתה רוצה... לא בא לי. אני רוצה לשמור להם. לא בא לי. יחד, נרד כאן והבנדל של האש קצת חבל לעשות. זה פשוט סוכר כמו שהרוסיות אומרות. יש לי בורגרן. נכון שרוסיות אומרות אותך אומרים לי קטן, אוי זה מתוק אתה רוצה שאני אביא לך סוכריה? אתה רוצה סוכריה? איזה מתוק. ואז אני עושה לך בלחיי וואי איזה גדול בורשקה. שים לך מוזיקה דניאל? כן, יש קוד, אני מבטיחה. $70. אבל תתחילו איתי ביחד? בואו נעשה מקרנה. בואו נתחפש לנערות הוואי! קטלני, לא? אבל צריכה שזה יהיה לזה משמעות. מה המשמעות? תחפשו לנערות הוואי. ומה זה קשור לצבא? מה זה קשור לפלוגה? מה הקשר? היא פה, דרדסים, מה קשור לצבא? לא, כי דרדסים עשינו כל אחד כאילו נגד אחר. וואי, שחר סוויסה. אני רוצה לחפש, בואי נחפש לנערות הוואי, זה קטלני, לא? היא פה, בואי נחפש לנערות הוואי. יש לי כמה כאלה בבית. אתם תתרמו? לא, אתם. זה מה שאתה אומר. על זה אני לא יכולה לקרוד. מה זה? מה זה? קיצר, יאללה.